אדם יכול להגיע בכוחות עצמו, אבל אם יש מאחוריו סייעתא דשמיא של משפחה, זו הצלחה יותר גדולה. הגמרא אומרת על תלמיד חכם, בן תלמיד חכם, שהתורה מחזרת, שלושה דורות, התורה מחזרת הרצאה שלה. יש לו שרשרת גדולה של דורות. מיעקב יוסף פולנה, תלמיד של השם טוב, אחד הסבים שלו. יש שרשרת של רבנים של תלמידי חכמים. אבל יש סיפור שהציבור רוצה לייחס את לסבא שלו, הרבה לפורש, את ההצלחה של הנכד הזה, דווקא לסבא. מדוע? הסבא שלו היה ממונה ציבור, ולקח הלוואה ממישהו והחזיר אותה. ועלה תבוא אותו עוד הפעם. עבר ממנו עוד הפעם את ההלוואה. אז בא לתבוא אותו בבית דין, בבית דין אמר שהוא חייב להישבע. אמר, אני לא אשבע, אני מכר את הבית שלו כדי לשלם. אמרו לו, אתה לא יכול לשלם. אם אתה תשלם, יגידו שיצא חשד על עסקני הציבור שהם גנבים, ורק בגלל השבועה שלה, אתה תשבע ולא תשלם. אז הוא נשבע, כי חייבו אותו, ואת הכסף לא רצה לקחת לעצמו. הוא בנה בזה בית הכנסת, בית הכנסת בית ישראל, ושם למעלה, בית יעקב, זה הוא בנה את זה. הכסף הזה, הוא לא רצה ליהנות מהכסף הזה שהוא ניצל מהשבועה, שבגלל השבועה הרוויח אותה. זה דבר פנטסטי, אתם יודעים, למכור את הדירה והכל ולא ליהנות רגע בזה. אחרי שחיברו אותו לכאורה, כבר תיקח את הכסף לעצמך, לא, לא רוצה לקחת את הכסף. אז הציבור תולה את זה בזכות הזאת של המצווה הזאת שהוא עשה, שכאן התגלה בגדלות נפש. לכן תולה את זה בזה, אבל יש לו גם זכות אבות, אז אבא של עצמו היה תלמיד חכם גדול, או חיים דיין, גם חיבר ספר, וכל השרשרת ארוכה. אנחנו רואים שיש מעלה יותר גדולה, זאת אומרת, כמו שאנחנו רואים, חייב אדם לומר מתי הגיע מצרים למצרים, מתי אברהם יצחק ויעקב, זה כמו שהירושלמי אומר, הראשונים זרו, חרשו וקצרו, ואנו אין לנו פה לאכול. אם היה לנו פה לאכול, היינו יכולים לאכול הרבה מאוד מהדורות הקודמים. מי שיש לו פה ומצליח, מצטרף לזה, מה שיש לו זכות של דורות קודמים, זה הצלחה שלו גדולה יותר, ואולי זה כאן צריכים לצרף גם את זה, לא רק את הזכות שלו, אלא גם זכות הבאתי.